פרק כ"ז. ובני ישראל למספרם ראשי האבות ושרי האלפים והמאות ושוטריהם המשרתים את המלך לכל דבר המחלקות הבאה והיוצאת חודש בחודש לכל חודשי השנה המחלוקת האחת 24 א'. על המחלוקת הראשונה לחודש הראשון ישובעם בן זבדיאל, ועל מחלוקתו 24 א'. מן בני פרץ הראש לכל שרי הצבאות לחודש הראשון. ועל מחלוקת החודש השני דודי האחות חי ומחלוקתו ומקלות הנגיד, ועל מחלוקתו 24 א'. שר הצבא השלישי לחודש השלישי בניהו בן יהוידע הכהן ראש, ועל מחלוקתו 24 א'. הוא בניהו גיבור השלושים, ועל השלושים ומחלוקתו עמיזבד בנו. הרביעי לחודש הרביעי עשאל אחי יואב וזבדיה בנו אחריו, ועל מחלוקתו 24 א'. החמישי לחודש החמישי השר שמהות היזרח, ועל מחלוקתו 24 א'. השישי לחודש השישי עירה בן עיקש התקועי, ועל מחלוקתו 24 א'. השביעי לחודש השביעי חלץ הפלוני מן בני אפרים, ועל מחלוקתו 24 א'. השמיני לחודש השמיני סיבחי החושתי לזרחי, ועל מחלוקתו 24 א'. התשיעי לחודש התשיעי אביעזר הענתותי לבן ימיני, ועל מחלוקתו 24 א'. העשירי לחודש העשירי מהרי הנטופתי לזרחי, ועל מחלוקתו 24 א'. עשתי עשר לעשתי עשר החודש בניה הפרעתוני מן בני אפרים, ועל מחלוקתו 24 א'. השנים עשר לשנים עשר החודש חלדאי הנטופתי לעתניאל, ועל מחלוקתו 24 א'. ועל שבטי ישראל לראובני נגיד אליעזר בן זכרי, לשמעוני שפתיהו בן מעכה, ללוי חשביה בן כמואל, לאהרון צדוק, ליהודה אליהו מאחי דוד, לישכר עמרי בן מיכאל, לזבולון ישמעיהו בן עובדיהו, לנפתלי ירימות בן עזריאל, לבני אפרים הושע בן עזזיהו, לחצי שבט מנשה יואל בן פדיהו, לחצי המנשה גלעדה ידו בן זכריהו, לבנימין יעשיאל בן אבנר, לדן עזראל בן ירוחם. אלה שרי שבטי ישראל. ולא נשא דוד מספרם למי בן 20 שנה ולמטה, כי אמר אדוני להרבות את ישראל ככוכבי השמיים. יואב בן צרויה החל למנות ולא חילה, ויהי בזאת קצף על ישראל, ולא עלה המספר במספר דברי הימים למלך דוד. ועל אוצרות המלך עזמוות בן עדיאל, ועל האוצרות בשדה בערים ובכפרים ובמגדלות יהונתן בן עוזיהו. ועל עושה מלאכת השדה לעבודת האדמה עזרי בן כלוב, ועל הכרמים שמעי הרמתי, ועל שבק כרמים לאוצרות היין זבדי השפמי, ועל הזיתים והשקמים אשר בשפלה בעל חנן הגדרי, ועל אוצרות השמן יואש, ועל הבקר
הרועים בשרון, שירתי השרוני, ועל הבקר בעמקים שפט בן עדלי. ועל הגמלים הוביל הישמעאלי, ועל האתונות יחדיהו המרונותי. ועל הצאן יזיז ההגרי, כל אלה שרי הרכוש אשר למלך דוד. ויהונתן דוד דוד יועץ, איש מבין וסופר הוא, וחיאל בן חכמוני עם בני המלך, ואחיתופל יועץ למלך, וחושי הארכי ריע המלך. ואחרי אחיתופל יהוידע בן בניהו ואביתר, ושר צבא למלך יואב.